אומרים שהשקר והצביעות התקטנו ונולדה הפוליטיקה. מה גורם לפוליטיקאים לשקר? כולם ישנו סביבי, אני גדלתי בתל אביב בשנות ה-70 העליזות, אני לא אישנתי. דובר כמובן על כור מיסיוני, לא על כור צבאי. ברמת הגולן, אולי פה ושם חדרו מספר טנקים. שקרן רמאי נוכל. אני לא אהיה חולץ הפקקים של בנימין נתניהו. לא תוקם ממשלת אחדות עם העבודה. לא יכול להיות שתהיה האוכלוסייה שמקבלת פטור משירות צבאי או שירות לאומי. לא ניתן לזה יד. שתי מדינות ושני עמים. בפנים צריך להגיד רק את האמת. בחורף, בקיץ, בצהריים, עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים.